בספר מגיד משרים של רבי יוסף קארו, אז אומר המלאך, המגיד, לרבי יוסף קארו פירושים, והוא אומר לו על פרשת שלח לך, על פרשה של השבוע שלנו, אומר למה הקדוש ברוך הוא רצה שהמרגלים ילכו לארץ ישראל. הוא אומר, מה הטעם? הוא אומר, כיוון שהיה להם חטא העגל, היו חטאים אחרים, וזה עיכב אותם. עיכב אותם בדרך, עיכב אותם בארץ ישראל. הוא רצה שיראו את הארץ, תתעורר בליבם אהבת הארץ, ירצו לעלות לארץ ישראל. הרצון הזה הוא תיקון גדול להרבה חטאים. איפה זה כתוב? זה כתוב, רצית השם ארצך, שבת שבות יעקב. כיסית כל חטאתם, אסירות המכרון הפך. זה גם נאמר עלינו. נאמר, מתי אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד. מתי? כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יוחננו. רצה הקדוש ברוך הוא שהם יתעוררו, יבואו לארץ, יראו את הנופים, יראו את הירדן, יראו את הכרמל, יראו את ירושלים, יראו את ארץ ישראל, יתלהבו, יגידו, הלא נעלה, במקום החיובי. אבל זה יתהפך. הם ראו את טוב הארץ, ראו שהיא זבת חלב, ראו שהיא ארץ מגדלת ענקים, אבל הם הפכו את זה למקום שלילי. לכן העונש נהיה כל כך גדול שהם נתקעו 40 שנה במדבר. ולכן יש מצווה גדולה לראות את טוב הארץ, וראה בטוב ירושלים. עד כדי כך, כותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, אומר, אפילו אדם רואה את בתי הגויים בארץ ישראל, לא יגיד, באמת כתוב בית גויים מסך השם, בית גאים מסך השם, אבל אדם צריך לדעת לראות תמיד את טוב הארץ. כל דבר שבאר, אפילו לא יגיד חם פה בארץ ישראל, קר פה, אנשים פה, יקר פה, זה חלילה חטא המרגלים, צריך להיזהר. תמיד לראות איזה ארץ נפלאה יש לנו, כי זה באמת ככה. היא רצון שנזכה לראות בטוב ירושלים תמיד.